אתה פונה ממני ועוזב לעולמך. נוגע בי ונשמתי טועה במבטך. ולעכשיו הזמן הרגע שאגלה לך. אתה רחוק ממני וקרוב אל עצמך. נוגע בי וחף ידי קפואה בחף ידך. אולי עכשיו הזמן הרגע להיאחז בך. אתה לבוא לכאן ולזכר ב-21 וחצי שנה. לדבר אליו. שהיו ואינם. האם בכלל יש במילון העברית עוד מילה אחת נוראית כמו המילה הזאת היה? כשקרה מה שקרה עם חיים, אני הייתי בהיריון עם שרון. עמדתי בבוקר, אני זוכרת בדיוק איפה, ופתאום נפתחה הדלת. הוא נכנס, הוא בא להגיד שלום, כי הוא נוסע. זה היה מאוד מוזר. זאת אומרת, אחר כך, כשאתה מתרגם לעצמך, זה היה מאוד מוזר, פתאום הוא בא להגיד לי שלום. ותמיד היו לנו יחסים טובים, אבל לא עד כדי זה שהוא יבוא להגיד לי שלום בבוקר. הפגישה האחרונה שלי עם חיים הייתה באבוקדו. זה היה אחת החופשות שלו, ובחופשות שלו הוא היה כמו הרבה מהחבר'ה שלנו, היו הולכים לעבוד. ומה שאני זוכרת מהפגישה האחרונה הזאת שעבדנו יחד באבוקדו, זה לא דברים מסוימים שהוא אמר, זה אני לא יכולה לזכור. אני רק זוכרת שעבדנו ביחד, והיה לי מאוד נעים לעבוד איתו ביחד, וזה קרה איזה יום או יומיים אחרי שפגשתי אותו, והרגשתי שזה... פשוט בלתי אפשרי, זה לא יכול להיות שלפני יומיים הייתה לי שיחה כל כך רצינית איתו. וזהו. והוא איננו. לפני שהוא נסע פעם אחרונה מהקיבוץ, ממש, אני לא יודעת מי ראה אותו אחרון. גם אני. דיברתי איתו, ו... והוא אמר לי שהוא חולה, ושאלתי אותו, אז מה, מישהו חולה נוסע לצבא? הוא אמר, יש דברים שאין ברירה ונוסעים. ונכון שזה כמה מילים, ככה, משפטים, וזה נורא נתקע לי בגרון. יצא לי איתו מפגש מאוד מקרי, הייתי בכוננות שם במבצעים בטייסת, ופתאום מגיעה הודעה, צריך להוריד דחוף איזו יחידה מיוחדת לסיני. נכנסתי למבצעים, בחורצ'יק, עם מדים, כולו סמכות. כולו פרקטיות כזו, הכל ככה, מה שנקרא צבא. הוא ראה אותי, זה הייתה מפגש מאוד מרגש. אני אפילו זוכר שאמרתי לו, שמור על עצמך, משהו כזה. נפגשתי איתו, זה היה, אני חושב, ששבת אחרונה שהוא היה בבית לפני שזה קרה. הוא הופיע אצלי עם תלילה, הם העירו אותי משינה, כי גם אני חזרתי מהצבא עייף מאוד באותו זמן, והעירו אותי. זה היה שבת בצהריים, אמרו לי שהם ממהרים מאוד, רק שלום וזה וזה, והלכו. ואם זכור לי טוב, אז באותו שבוע כבר קיבלתי את ההודעה שהוא נהדר. בלילה שהוא נהרג, אני התעוררתי בבעלה גדולה, הייתה לי איזושהי תחושה שכאילו קיבלתי מכה נוראית או משהו, פתאום היה לי איזה כאב ראש נורא. התעוררתי וראיתי אותו, אולי עוד לא הייתי רע, אני יש לי הרגשה שהתעוררתי וראיתי אותו. עולה מתוך המים, ראיתי מדרגות, וראיתי אותו נכנס בתוך קיר, כשעל צד אחד שלו היה כתוב 13, כאילו שתי דלתות, 13 ו-14, והוא פשוט נעלם שם. ואני יודעת שזאת הייתה, פשוט זה היה מותו, הוא פשוט בא, באמת בא להיפרד ממני. אני באמת חושבת שהוא היה מאוד מאוד קשור אליי, והוא פשוט בא להיפרד ממני.
חיים נולד במקרה לגמרי בעצם בגרמניה, במינכן, כי כאשר אנחנו בספטמבר 47 יצאנו לדרך, לחוט, אני קודם בעלייה אילגלית לאיטליה, ושלומית הייתה צריכה לבוא אחריי דרך כנראה צ'כיה, ואנחנו נתקענו, אני באיטליה, היא במינכן, ואני באיטליה חיכיתי די הרבה זמן, עד שאני בכלל שמעתי ממנה וידעתי שהיא בהיריון די מתקדם, אנחנו מוכרחים להגיע ארצה. לפני שנולד, החלטתי, אם זה יצליח, אם הוא יגיע לעולם, אני אקרא לו חיים. בשבילי היה לזה משמעות עצומה. סיכויה אל הלדת היה שווה אפס. בשבילי זה היה ניצחון של כל הטוב שבעולם, כל היפה שבעולם, על כל הרשע. ניצחון של החיים למוות. היינו בדרך לעלייה. במאי אנחנו עברנו את האלפים ברגל. לא רצו להרשות לנו לקחת אותו. אמרתי, אל תדאגו, הוא לא יבכה. עברנו את כל הדרך, חיים קשור בחיתול עלינו. לא נתנו לאף אחד אחר לקחת אותו. וכך עברנו את האלפים, הגענו לאיטליה. הודות לזה שלנו יש תינוק, וקיבלנו אישור לחכות לעלייה, כי אנחנו נהיה בין הראשונים שנעלה ארצה. הייתה נסיעה מאוד קשה על הסיפון, ישבנו כמה שאפשרי, כי בפנים היה צפוף מאוד עם תינוק, זה 4-5 ימים נסענו, עד שהגענו לחיפה, ושם אנחנו בעצמנו ידענו טוב מאוד שאנחנו הולכים לקיבוץ החותרים. בין חודשים ספורים היה חיים כשהוריו נפרדו. שלמה עבר לירושלים. שלומית הכירה את וילי שהביא באהבה גדולה אותה ואת חיים ליחיעם, קיבוץ צעיר בראשית דרכו. ילד סגור ומופנם היה חיים שכבר עבר הרבה. לא מעט קשיי הסתגלות היו לו. הצטרף לקבוצת הילדים הראשונה, בית ראשון, מטפלת ראשונה, יחד המשיכו לגן, לכיתה. אין סוף טיולים, הללויות של לילה, אוהל אחד שרוף ושתי חברויות אמיצות. רסיסי זיכרונות ששומרים חבריו מילדות. אתם זוכרים בגן עליון את הלילה הזה שעשינו הללויה נוראית ו... הללויה תשתים. ועשו לנו שם מסדר שקט. עמד השומר לדעתי היה אח של אשר בן טוב. ואמר לנו, עד שאתם לא תעמדו בשקט, בשורה, 5 דקות, אתם לא תלכו למיטות. ונורא רצינו ללכת למיטות, ונגמרה הללויה. אבל חיים נורא לא רצה ללכת למיטות. חיים מאוד אהב הללויות. והוא דאג שאמיר כל הזמן יקבל התקפת צחוק. לאמיר הייתה צורת צחוק כזאת. מי אדגים לכם? כזה. אמיר היה עושה כזה, כולם היו מתפוצצים מצחוק. וזה באמת עבד לא נורמלי. זה היה בתקופת חנוכה. וסיפרו להם על הסיפור על היוונים ששרפו את בית המקדש, והם מאוד התרשמו מזה. זהו יורם, חיים, אורי, זה אולי היה איתם עוד מישהו. הם באו לאוהל, מצאו שם גפרורים. וזו תמונה שאני זוכר שפתאום האוהל דלק מעלינו. ואל תגיד שזה לא היה יפה. ויצאנו וברחנו לכיוון אחד, ואני זוכר שעפתי מבט, וזה נראה לי אז המון של אנשים, אבל רק הוא אמר מצד שני, ו... להסתכל על האוהל כבר. וימר? ככה הקיבוץ, אנשים רצו, המון של אנשים, בטח.
זה נראה, ככה אני זוכר את זה, בטח, היו שם, לא מכל כמה היו פה בכלל אז. אבל אנשים הצטופפו וגם אחרי זה מהששים את זה הסיפורים, שאתה יכול, וככה בער שעמדו מסביב. לא ברור לי למה הוא נדלק, אני מניח שאתה... לא. הלכתי כמה פעמים לראות... נדלקי אתם בדקתם עם הגפרורים שעושים להם ככה? כלומר, שיחקנו עם... אני זוכר יותר, כשפתחנו את המגירות, אז מצאתי שם איזה טופי, אז כל אחד זוכר מה ש... אורי. קרוב אליו. חיים לא היה ילד של מילים, לא של ספרים. ועל אף השובבות ומעשה הקונדס, בלט בו תמיד אותו כוח שבא מבפנים, בשקט גדול, ונגע בכולם. הוא לא היה תלמיד מצטיין. אבל היה בו משהו אחר. אמיר, עקב המחלה שעבר עליו השיתוק, אז כמה דברים מאוד מאוד קשה היה. הוא לא היה יכול ללכת בסדר, מעט מאוד, כן? אז פשוט מותחיים לקח אותו. עם זה התחילה העבירות. כמה שהוא היה רזה וקטן, הוא סחב את אמיר הרבה על הגב. אתה זוכר, אמיר, בדרך לגבעת העץ? אנחנו תמיד היינו ביחד. לא רק בלי קשר לטיולים. אני חושב שכמעט כל יום אחרי הצהריים היינו משחקים ביחד. זאת אומרת, זו הייתה חברות לאורך שנים. אז גם בטיולים זה... זה בא לידי ביטוי. ננהן הגיע לכאן ולא מצא את מקומו, וחיים פשוט מאוד, זה יצא הנקודת הזינוק של הידידות היה שהרגיש שאדם זקוק לו. אבל בניגוד לדמות המאוד שוחרת שלום שמצטיירת, ביום הראשון שמנחם, אני חושב שזה היה ביום הראשון שמנחם הגיע ל... סלע, בצהריים, הוא שובץ לצערו, למזלו הרע, לישון בחדר עם חיים ואיתי. והתוצאה הייתה שהקריות, או מה שהיה שם, התעופפו לעברו במשהו, זה התחל לזרוק עליו. אני אגיד לך מה, אתם לא זוכרים את קריות החול שהחזיקו את הדלתות? לא היו תפסני פלסטיק כאלה שתפסו דלתות. היו קריות חול שהיו מניחים כדי שהדלת לא תזוז. עפו על הקריות כל שם. זאת הייתה הקליטה הראשונית. זה היה המבחן. אחרי שמעתי במבחן כמעט בכבוד, כי בסוף נשברתי ובכל זאת בכיתי, אז נקלטתי. הוא בכה באקצנט הונגרי, בולט. המשפחה התרחבה. קודם נולדה אפרת, אחר כך נולד רונן. אבל כמו בקיבוץ של פעם, מעטים מדי הזיכרונות המשפחתיים מול אלו הקבוצתיים. מתוך היותנו אח ואחות במערכת קיבוצית של אותה תקופה, המפגש היה יחסית מאוד קטן. גם הדגשים היו על בתי הילדים, על החברים שבתוך בתי הילדים, ופחות על מה שקורה בתוך המשפחה. וכשהתחלתי לקלוט את הפספוס, אז הוא בעצם נעלם לי. בלינה משותפת, בעצם המסגרת המשפחתית הייתה קיימת שעתיים אחר הצהריים, בין 5-7, ולכן הזיכרונות שלי מחיים הם בנויים מהבזקים כאלה. פה מבליח משהו, שם מבליח משהו, אין לי שום זיכרון רציף מחיים, ואז איפה שהכי אין לי זיכרונות, זה מהקטע של אחים. אני לא זוכר אותו מתרגז, אני לא זוכר אותו אוכל, אני לא זוכר אותו אומר לי לילה טוב, אני לא זוכר אותו הולך לישון. המון דברים שהם בסיסיים. וכשאתה מנסה לחשוב על מה אתה יכול לקחת איתך מאח, אין לי אותו. עקב הצורת החיים שבקיבוץ, שבסך הכל היו שעתיים, בשעתיים שלוש שעות בבית, אומנם הם בילו ביחד, אבל איכשהו לא נוצר אותו, ואני יודעת שזה חסר לחיים, חסר לאפרת, אבל אלו הם היו החיים אז. את זוכרת, כשגרנו פה, היינו פה משחקים
כדורגל, ראשיות, היה המתח שעשיתי. פה מן הצמח הזה. כן. עוד קצת. והכל היחסים היו הסטנטנים. שם חיים ואוצ'י. אוצ'י, כן. התאדו, ולאפרט לא נתנו. יש לי דווקא הרבה דברים. זיכרונות מחיים. מחיים ומהיורדים יחד. מחגים שונים שהיינו ביחד. מכל מיני מצבים. אבל לספר זה קשה מאוד. במשך כל אותן שנים היה חיים נוסע בחופשים לבית אביו שלמה, שגר בירושלים עם אשתו אסתר וילדיו אורלי ועודד. פה היה הביקור הראשון של חיים, בערך איזה שבוע, 10 ימים, נראה שפסח 56 הוא בילה כאן. היה לנו פה איזה שכן, תימני זקן, אחד בשם שבלי. הוא ראה שיש לי מהפסל, עליית הפסל, מוט ארוך ו, שיצא החוצה. ביום בהיר אחד שבדיוק חיים היה אז פה, מצלצל, דופקים בדלת בארבע בבוקר. הוא בא לראות, הוא אומר, כולם אומרים שיש לך משדר. אמרתי, יש לי משדר, לך תחפש אותו. הוא חיפש, חיים נורא השתשע בזה, והוא ידע בדיוק מה זה, כי השתמשנו ברדיו. כמובן, זה לא מצא את המשדר. זה נורא מצא חן ברב שם. הרבה זמן הוא זכר את זה. סיפר, תמיד הזכיר לי את המשדר שלא היה. היה אצלנו גם, זה היה אולי הביקור, אחד מהביקורים היפים, כאשר הוא הגיע עם אפרת ביחד. ואנחנו עשינו טיולים גדולים בירושלים. זה היה אחת מהשהות שלו הכי... הכי נחמדה. נסיעה ארוכה מאוד לירושלים. וזה היה מין בילוי, בעצם זה היה הפעמים הראשונות שקלטתי שיש לי אח מבוגר ממני. שאני יכולה בעצם לאחז בו, להרגיש שהוא אח שלי. ובאמת, אני חושבת שזה נבע מתוך העובדה ששנינו היינו רחוקים מהמקום שבו זה לא היה כל כך מקובל להיות אחים קרובים בנשמה. המוסד, בית הספר התיכון של הקיבוצניקים. נערים ממספר קיבוצים באזור נפגשים ומבלים 6 שנים בחיי פנימיה. מעט ביקורים בבית ההורים, המון יחד, חיי חברה סוערים, תנועת השומר הצעיר, חברות ראשונה. חיים במפגש עם החברה החדשה חוזר קצת אל אותה מופנמות וסגירות של ראשית ילדותו. חוץ מי כמה... אפיזודות שאנחנו יודעים, למעשה, לא יודעים עליו כלום. לא רק עליו, אלא כל אלה שהתחנכו באותה תקופה במוסד. וזה, אני חושב שעד היום חסר לנו. אם יש משהו מאוד מאוד בולט שאני זוכרת אותו מההתחלה ועד סוף י"ב, זה דווקא את השתקנות שלו. מעשיות ושתקנות... מאוד מאוד מופנם, מאוד סגור. לא איש לשוחח, לא במובן השלילי של הדבר, אלא אני חושבת שזה נבע מתוך באמת ההפנמה. תמיד הייתה הרגשה שהוא עוצר בפנים איזה משהו, אבל אף פעם לא ידעתי מה. הוא היה מאוד רגיש ובאמת שקט, כמו ששולה אומרת, אבל שקט נעים כזה, לא... לא הרגשתי שקט, נגיד, סגור, לא מבחינת סגירות. משהו יותר כזה זורם. כן, זורם שקט. כמה זמן הייתם חברים?
המון זמן, בטח כמה חודשים. זה המון זמן. אני חושבת ששנה לפחות. אז ודאי וודאי שזה המון זמן. כן, אבל בתקופה שלנו זה לא היה כל כך פתוח כמו עכשיו. היה להיפגש בסתר פחות או יותר. פחות. יותר מה שפחות. בזמנים מסוימים, ולדת מסעדות. אני זוכר אותו נורא במשחקי כדורה. יכול להיות שזה הקטע ש... הוא היה מגיע ומנחית. אני הייתי שומר על ההומור הטוב. אז הוא היה מנחית, הוא היה מכריע את המשחקים. הוא היה... היה משהו בכדורעף. כדורעף, הדשא פה, הכדורעף. היינו יושבים בשיעור, מסתכלים מהחלון, שגפן היו בהפסקה. אנחנו היינו מסתכלים מהחלון. פה על הדשא בין שתי הכיתות. הבית הזה מפריע, לא היה הבית הזה. אז היה כאן דשא כזה גדול, וזה היה מרכז הכדורעף. חיים פה היה חוגג. אני לא יודע אם הוא היה מתפרפר משיעורים, אבל הוא היה הרבה בחוץ, נדמה לי. גם עם הכדור משחק, מוציא את העיניים לשתי הכיתות, לאלה שלא אהבו ללמוד, אהבו לשחק כדורעף. חיים די, מגיל די צעיר, הוא עבר לקבוצה. הוא היה מנחית. מה שאני זוכר, וזה אני באמת זוכר, שהוא מעולם לא כעס. הוא תמיד היה לו איזה חיוך כזה, ו... לא כעס על האחרים, למה לא הרמת לי טוב, למה עשית את זה, למה לא הנחת, למה לא מסרת לי. זה אני זוכר. באמת היה לו רוח טובה כזאת. הוא בלט על המגרש. הוא בלט לא רק כמנחית, כאטלט, הוא בלט, אני לא יודע איך בהחלט. היה נעים לראות אותו משחק. מאוד נעים, מאוד אהבתי לראות אותו. אבל משהו באמת אחר. נורא אהב לטייל. נורא אהב לטייל. כאילו נפגשנו פעם ראשונה ונוצר איזה קשר קצת יותר ממה שסתם חברי קבוצה. אני חושב שזה קרה בעקבות מה שנקרא מחנות וטיולים ולא כל כך במוסד. תורת קטן, היו לי פחדי לילה נוראים. ממש פחדתי לצאת מהבית לבד. ואז יום אחד חיים בא והציע שמדי פעם, כשיהיה לו זמן, הוא ייקח אותי לטיולי לילה. היינו עומדים בשקט כמה דקות, ופשוט מקשיבים לקולות של הלילה, לומדים להכיר אותם. תמיד הוא היה אומר לי שאם מה שאתה מפחד זה מה שאתה לא מכיר, ואם תכיר אז תפחד פחות. אחרי שהיינו מקשיבים ככה קצת זמן לקולות של הלילה, אז היינו נשכבים אחד ליד השני, פה על החול. עכשיו, תוך כדי שכיבה פה, נזכרתי שכמה פעמים תוך כדי השכיבה הנעימה הזאת והסיפורים של חיים על כוכבים, נרדמתי לי פה, אם בגלל הכיף והביטחון, ואם בגלל היפות. באיזה שלב פשוט גילה, אני מניח, שנרדמתי. מאיר אותי, והייתי כזה מחבק אותו. עשינו תמיד, זה נקודת הסיום שלנו. המשימות האחרונות הכי קשות היו, קשות, הכי משמעותיות, היו לעלות בסולם לבד. למרות שידעתי שהוא למטה, זה נורא מפחיד, כי אתה עולה אל תוך אל התלפים, ואתה עולה בסולם לאט לאט, ועובר. חיים אומר, בסדר, אני למטה, אל תדאג, אם תיפול אני אתפוס אותך. אבל תמיד הפרס היה שכשהייתי מגיע, לא חשוב לאיפה שהקצרנו לעצמנו, או לאיפה שנגמר לי ויותר לא הייתי מוכן, הוא היה עולה אחריי והיינו יורדים ככה ביחד, כשאני ממש בחיקו כזה. זה הקטע רק שלי ושל חיים. זה קטע שהייתה בו המון קרבה, והיה איזה מין סוד קטן וקסום שלנו. אצל חיים חי באמת לפני שעד אז לא התבלט בכל מיני דברים, זה היה בקטע שהוא יצא להדריך בנהריה. זה היה איזשהו משהו שהוא לקח על עצמו ולהוכיח לעצמו שהוא יכול, כי הוא לא היה איזה ילד שהתבלט בלימודים ובלט בכל מיני דברים אחרים, ופתאום בקטע הזה הייתה לו איזו קפיצה בבגרות והחניכים היו מטורפים עליו. די דאגנו איך חיים מסתדר, צריך לקרוא, צריך להעביר פעולה, צריך לספר סיפור, הוא בקושי קורא, מה הוא בעניינים, אבל הוא קודם כל, לא משנה כבר מה הוא היה עושה,
הילדים הריצו אותו. הוא גם קיבל ביטחון, קודם לא היה לו כל כך הרבה, הוא לא היה תמיד קופץ בראש. פתאום שמנו לב, אפילו אפשר היה לראות איך הוא משתנה ומתבגר. זה היה כאילו אפילו כזה מרגיז, כי אנחנו היינו עובדים קשה להכין, ולהכין את הסיפור, ולהכין את הזה, ולהשתלט על הסדר, ולהרגיע את הבלגן, ואצלו זה היה הולך, זה היה זורם. לא ראיתי את זה אצל אף בן אדם. התפתחות כזאת, או מין התפרצות כזאת, וזה כאשר הגענו לשנת ה-י"ג. ובמשך שנה שלמה גרנו בבית אחד, עם חבורה חדשה, לגמרי בלתי תלויה בכל מה שהיה עד עכשיו, ואז פתאום היה חיים לגמרי אחר. אני הייתי ראש קן רמת גן, שזה הקן הכי גדול בארץ, ואני מקבל קבוצה של כ-5 י"ג מלאי מרץ. כשאני חושב על חיים, גם במרחק הזמן הזה, אני זוכר אותו בטיולים, במבצעים, בחוזק שהוא היה בנוכחות בין החניכים, ופחות בדיבורים הגבוהים שאנחנו, וגם אני הייתי חוטא בזה הרבה, ובסך הכל חיים היה מין איזה דבק חזק לחבורה הזאת שהייתה מתכנסת הרבה מאוד, בעיקר אחרי הפעולות. אני זוכרת שהיינו יושבים באוכל ויושבים כולם מסביב לשולחן, והוא היה תוקע את ההערה בצורה הכי חדה שיכולה להיות, וזה היה במקום להכניס למתח, זה היה מרפא מן איזה מתח. ואני הייתי נורא צוחקת מהבדיחות שלו, ואמרו לי, איך את יכולה לצחוק עוד היום אחרי ש6 שנים הייתי איתו? אז כל פעם הייתי צריכה מחדש לחזור, שזה פשוט לא הבן אדם שחייתי איתו 6 שנים, וזה... אני חושבת שזה היה נהדר בשבילו השנה הזאת, כי יצאו כל מיני דברים ש... היו קיימים, ואפילו לי, בתור אחת שהייתה כל כך קרובה אליו במשך כל השנים, הם לא היו מוכרים בכלל. אני פשוט חושבת כמה טוב שהייתה לו הזדמנות כזאת. היה בו משהו מהשיר הזה של רחל שפירא, שאם יש לך שורשים, הם צומחים לאט. זאת אומרת, השורשים האלה היו והם צמחו לאט. כל מה שלא יגידו המילים, כל מה שלא יעידו הצלילים, כל מה שלא יאמרו לך האנשים, כל מה שלא יאמרו לך האנשים, כל מה שלא יגידו המילים, כל מה שלא יעידו הצלילים, כל אהבתי שעוד לא ראית, כל אני שלא שתית, כל מה שלא הכל ישיר לך האלוהים, הכל הכל ישיר לך האלוהים, הכל הכל ישיר לך האלוהים, האלוהים. 5 שנים היו חיים וטלילה חברים. חברות שהתחילה כמו אצל ילדים כמעט מכלום, ביישנית, מהוססת, והפכה לקשר עמוק וסוחף. בקיץ 69 אמורים היו להתחתן. כשבא חיים לחלומה להיפרד ממנה, פתח לצוהר אל המיסטיקה, ומאז היא בזה לצד עיסוק באמנות הקולאז' כתחביב, וחינוך מיוחד כמקצוע. ככל שהשנים עוברות ואני מסתכלת לאחור, כבר בעיניים של אדם מבוגר, אז אני מבינה את, ה...
את המשמעות שיש לקשר הזה בחיים שלי עד היום. זאת אומרת, אין יום שאני לא מודעת לחמש שנים האלה. אני לא זוכרת שום דבר מהשנים האלה, רק את הקשר הזה. זה היה הדבר הכי חשוב, הכי משמעותי. הכל סבב מסביבו, כזאת מערכת יחסים שהולכת וסוחפת לתוך מעמקים. וגם איכשהו יצא בעצם מהמוסד, הוא התחיל בעצם איזושהי פריצה אדירה, כאילו לא היה לו זמן, כאילו ממש... הזמן היה קצר וצריך היה לנצל אותו. החיים כאילו ידע שהחיים שלו, שהוא, הקצבה קצרה מאוד יש לו, והוא, אני חושבת, הוא חי באיזושהי אינטנסיביות, אולי גם הקשר שלנו בגלל זה תפס עוצמה כזאת. אחרי 10 שנים התאבלתי מחדש, חזרתי למכתבים, לא פתחתי שום דבר. עד שמלאו 10 שנים לא הייתי מסוגלת. פתחתי את המכתבים, המכתבים אישרו לי שהוא אהב אותי, שהוא לא עזב אותי. פתאום ככה, זה היה בשבילי איזו תגלית כזאת, שפתאום גיליתי ש... זאת לא הייתה אהבה חד צדדית, זאת לא הייתה נטישה. זה היה משהו שנכפה עליו, וזה לא ברצונו. הרבה יותר קל לי לחיות עם אותו היום, כי עם אותו לא טוטלי. זאת אומרת, בתקופות הראשונות יש קושי עצום להתנתק מהאדם, מהאדם הפיזי. כי הייתי מאוד קשורה אליו, ולדבר איתו, ולראות אותו, ולהיות איתו. אבל היום... 25 שנה אחרי, זה כבר נוח מאוד, זה קשר רוחני. יש לי הרי חיים משלי, ויש קשר רוחני איזשהו. טוב, זה מה שראיתי בחלום, פה פשוט המדרגות האלה. זאת אומרת, זאת לפי דעתי, כשיצרתי את זה, זאת הייתה הדמות שלו, וזאת במדים. וזה המים, ואלה המדרגות. זאת אומרת, זה מה שראיתי, ככה ראיתי אותו עולה. מתוך המים. פשוט היה לי איזשהו צורך לעשות את זה, ואחרי שהתבוננתי בזה, אני חושבת שאפילו אחרי זמן, אולי שבועות, פתאום נדהמתי כל כך כשגיליתי פה את המים ואת המדרגות, פשוט הייתי בהלם. הייתי בשוק, כי בכלל לא ידעתי שאני זוכרת את זה. זאת אומרת, זה כבר המון שנים אחרי, זה לא משהו שהעסיק אותי, זה לא משהו שחשבתי עליו באותו יום, או יום לפני, בכלל לא. זה כל כך הדהים אותי שזה פתאום מופיע פה, גם לקח לי זמן לגלות את זה. כשהגיע הזמן להתגייס לצבא, כבר היה חיים אחרי שנת י"ג. קשור בחברות גדולה לחבורה של בחורים שעשו איתו את השנה הזו, וראו בו כבר את תכונת המנהיגות והיכולות האחרות שבאו אחר כך לביטוי. הם חלמו על סיירת צנחנים, אבל מצאו את עצמם בסיירת מטכ"ל. מקבלים טלפון שצריך בסוף החופשת שחרור להתייצב שם בתחנת הדלק במבואות חיפה. באים לשם, באה מסעית מסכנה, פורקת... בגדי עבודה, היות והחזרנו את הציוד, אז באנו בעצם בבגדים אזרחיים, חגור, נשק, כולם על זה, מכירים את שני המפקדים שלנו, זה אמירם ורפי בר-לב, זיכרונו לברכה, ואומרים, אנחנו עכשיו מתחילים, הולכים ליחידה, כשנגיע, נגיע. לא אמרו כמה קילומטר ולא שום דבר, והמסע התחיל, זה ה... זה היה יום חורף, בלילה התחילה סערה, הצעדנו לאורך תוואי כביש החוף. אני זוכר את זה כמשהו מאוד קשה. באיזשהו שלב, זה היה כבר למחרת, לקראת הבוקר, משהו כזה, רפי בר-לב אמר שהוא פורש. הבנו שהוא קרא את הגיד או משהו כזה, והוא אמר לחיים, אתה ממשיך. וראש כל התפלאתי, איך חיים יודע בכלל את הדרך, לאן ללכת? וחיים הלך בראש, והוביל אותנו, ובדרך הנכונה, וזה עבר, סך הכל המסע הזה עבר חלק. כל כך התבלט חיים ביכולות שלו, בתחום הצבאי, בכל דבר. הניגודים האלה, שגם המופנמות וגם הכושר מנהיגות, שבכלל הוא לא צריך להגיד מילה בשביל שילכו אחריו. זה היה ברור. אני זוכר באחד התרגילים, אני אז חזרתי מאיזשהו קורס ולא הייתי בכושר טוב והעמיסו עליי משקל נכבד באותו תרגיל ואז במהלך התרגיל התחלתי לדדות מאחורנית ואז מפקד הצוות ראה שיש פה איזושהי בעיה ואמר לחיים, לקח את המשקל שלי, התחלפנו אני זוכר שלא הייתה לו שום בעיה עם זה. הוא לקח את
לקח את, את המשקל הזה ורץ עם זה קדימה, לא הייתה לו שום בעיה. הדרכים היו מאוד קשות, עם הרבה עליות. היה לו כושר גופני מעולה, אולי הטוב ביותר בצוות. והוא באמת עשה את זה, על הצד הטוב ביותר. היה לכולם ברור שהוא המנהיג של החבורה. וזה די יוצא דופן, כי בסך הכל כל החבר'ה שמגיעים ליחידה הם חבר'ה ברמה טובה וברמה גבוהה, ובדרך כלל כל אחד, אחד מתבלט בתחום אחד ואחר מתבלט בתחום אחר, אחד בכושר הגופני ואחד בפיקחות ואחד בהתמצאות בשטח. וחיים היה מין כזה קצת מעל. הצביעו עליו בתור אגדה שעברה, שזה מרגל מטעם היחידה שבא לבדוק מי מתאים ומי לא מתאים. נראה כמו שאומרים, חייל, לא מצ'וקמק, מסודר, על כושר גופני טוב, לפחות ככה זה יצטייר מהצד שלי. תמיד בראש, יש מסע או משהו מסוג הזה, תמיד בראש. היה לו אמות מידה מאוד גבוהות, מאוד גבוהות, לשפוט אנשים, מי בסדר, מי לא בסדר, ככה. זאת אומרת, יותר קשה לעבור את אמות מידה שלו, מה של המפקדים. אז לאחד שהוא אמור להיות גם כן מעל לאחרים, המפקד, אז יש בעיה להתמודד עם אחד כזה. אתה מוריד הנחיות לצוות. יש לך אחד לידך שאיפשהו גם אותך כל הזמן ככה, כאילו שופט, גם בעיניים וגם ככה בחצי פה. אז יש לך, זה בעיה של התמודדות, והוא אחד שהוא בעל רמה גבוהה, אז זה בהחלט יוצר בעיה. אני חושב שזה מה שזרז את, את היציאה שלו לקורס קצינים. אנחנו הגענו לקורס קציני, לסיום קורס הקצינים. הוא לא אמר לנו שום דבר. מנחם אסי התחיל את הקורס, פגש אותנו במקרה, ואומר, תגידו, אני מקווה שאתם יודעים שהיים מצטיין. לא. שמע לנו את זה להפתע. לא הפתע, צניות. כשקראו לו, במסדר, אז אמרתי לכל אלה שישבו מסביבנו, זה הבן שלנו, זה הבן שלנו. כל כך גאה הייתי בו. חיים חזר מקורס קצינים ליחידה ישר אל בין זרועותיה הארוכות של מלחמת ההתשה. לפני שהספיק להתמקם ביחידה מחדש, יצא אל הפעולה שממנה לא שב. בביתו של אמירם לוין, 25 שנה אחרי, התאספו חבריו ומפקדיו מאז לדבר על חיים, על המלחמה, על הפעולה. בתקופה שבה מדובר, המצרים התחילו בערך 3-4 שבועות קודם לבצע פשיטות בצד שלנו. כלומר, הם היו חודרים בין המעוזים, מציבים מערבים על הדרך שלנו שחיברה בין המעוזים לכל האורך. מניסיונות גם לחדור לתוך המעוזים, והצבא חיפש בנרות אפשרות לבצע פעולות דומות או כאלה שתשמרנה את היוזמה בידינו בצד השני. היחידה, בגלל משימות ומטלות אחרות שלה, פיתחה כל מיני יכולות של אפשרות לצפות, לחפש ולאתר נקודות שהן בעלות, נותנות אפשרות מבצעית בלי להתגלות, כלומר בלי לתת אינפורמציה בידי הצד השני שמחפשים דבר כזה. התגלתה פרצה שענתה על הקריטריונים של פרצה במושגים שלנו. לילה הראשון עברנו את התעלה מהתרגולת שפותחה בין היחידה לבין שייטת 13, שכללה שחיינים וסירות גומי ושיטת מגלול שיושבים על הסירה ומקדמים את הסירה הלוך חזור, ומערך תצפיות מאוד משוכלל בתקופה ההיא, שאז היה מבוסס על מערך חרציות, מין פרוג'קטורים א' ובלילה הראשון, נדמה לי בפיקוד של אהוד, נדמה לי של אהוד ברק, היה צריך לעבור, לעלות לצד השני, לעבור את תעלת המים המתוקים, כביש האום, ופשוט לחכות לכוחות קטנים של המצרים, שאו מתספקים את המוצבים ברגל או ברכב, ולשים להם מערב. עברנו את התעלה ללא בעיות. הפרצה, מה שקראנו, האינטרוול שבו עוברים, היה נקי.
חצינו את תעלת המים המתוקים על גבי הגשרון שהכוח של חיים הניח, נפרדנו מהם לשלום, הגענו לכביש, כביש האמנה נדמה לי הוא כונה אז, וביצענו את המערב וחזרנו בלי נפגעים, עם נפגעים מצרים, והרגשנו שעשינו משהו חשוב בהעברת המלחמה לצד השני של התעלה. בלילה השני הכל התחיל להתנהל אותו דבר, וההיתקלות הייתה מטווח יחסית קרוב, והיא לא הייתה באמצע התעלה, היא הייתה בשליש האחרון של התעלה, במכת אש חזקה, במתח אחד, אולי קצת יותר, וחיים נפגע מיד. זאת אומרת, חיים נפגע מיד במתח הראשון, וזכורה לי אותה תמונה של הרגליים ככה שעפות אחורנית, מה שהיה מוסתר, וזהו, ולא ראינו, ולא שמענו, ולא היה בלבולים במים, ולא שום דבר. הסירה גם נפגעה, מאיזה כדור אחד או שניים, וככה הייתה על העוקם. והחלטנו שמתחילים להתגלגל חזרה, אמציה שבינתיים גם כן נפגע בפעולת טרור, גלגל את הסירה בחזרה, וחזרנו. אני הייתי אז קשר, אני זוכר, בשניות הראשוניות, אני לא ידעתי מה להגיד, איך מדווחים את זה? מה אני אגיד בקשר? קודים, לא קודים? ואני, בצד השני עוד לא עיכלו את זה, עד שנפתחה אש נגדית, עברו גם כן כמה שניות טובות. אני זוכר שדיווחתי מלא, אמר לי, חיים נפל, אבל יש לי הרגש שאף אחד לא קלט. לא קלט את זה. ההתקפלות, אני לא זוכר את ההליכה אחורה, אני זוכר שאני לפחות נשארתי שם עוד שני לילות עם שייטים בשביל שצללו וחיפשו, לא כל כך שבקיצור הייתה איזה מין הרגשה שצריך למצות את האפשרות עד הסוף למקרה שהוא שקע במקום בנקודה שבה הוא נפגע, גם כמובן בשביל לחלץ חייל, גם בגלל הציוד שלו שהיה יכול להיות משמעותי מבחינת המצרים לא, שישחזרו או יבינו משהו שלא צריכים להבין. וזהו, לא מצאנו אותו. עד שהמצרים מצאו אותו יותר מאוחר, כשהוא נסחף וצף בחזרה לצד שלהם. זה הפנקס הבלוק שבו השתמשתי בדיוק בתקופה ההיא, בחודש מאי לפני 25 שנה. גיליתי אותו בין כל מיני ניירות ישנים כתוצאה מהטיפול בפרשת חיים בן יונה, היום 25 שנה אחרי. ואני מוצא פה את כל החומר הגלם הקטן ששימש אותי אז. יש לי פה למשל את התצפיות שצפו לפני הביצוע כדי לאתר מקום שניתן לבצע בו. התצפית של מרקו למשל שצפתה בין הקילומטר ה-28.7 עד 30.1. אנחנו, כמו שנאמר, יצאנו סירה ראשונה, כשהיינו 5 מטר מגדת התעלה שלנו. חיים שאל מדוע אנחנו סירה ראשונה, שאלה הוא עברה לדייג שישב קיצוני, אמר לו שאהוד נתן הוראה לצאת והמשכנו, והמשכנו להתקדם. היינו 3 מטר, כ3 מטר מהמצוף, לכיווננו נפתח מתח יריות ראשון, נשמות שלי 2 עד 3 כלי נשק, שכל אחד יראה 4-5 כדורים, צרור קצר. מיד אחרי נפתח מתח שני, הרתקים שלנו עוד לא השיבו באש. במתח השלישי, אני בזווית עין ראיתי שחיים, זאת אומרת ראיתי כדור עובר או פס נוטב עובר, וזוג רגליים שהולכות אחורנית. בחור שישב על ידו, סובב אחורנית וראה שהוא איננו, אמר חיים איננו. אני עברתי לצד שחיים ישב, הסתכלתי במים, לראות אם רואים בלבולים או יש שם הרבה מאוד עצות זרות, לא נראה שום דבר. המשכנו להתקדם לחוף שלנו, הסירה נפגעה, ניסיתי לטפל בבלון, לא הצלחתי, לקחתי את המגלולן, שהוא האיש שמתמצא בסירה והוא כל פעם בבלון החירום מילא אוויר לסירה, עד שהגענו לחוף שלנו. וחיים לא חזר. מבצע בולמוס 3 הסתיים, והבא אחריו כבר יצא לדרך, ועוד אחד אחריו, וכך הלאה.
והחבורה הזו, כמו רבות אחרות, חרתה עוד ועוד שמות על לוח הנופלים ועל לוח ליבה, מאז ועד אמציה בן חיים, חברו הטוב של חיים, שנרצח מגבו על ידי מחבל. כשחיים נהרג, לאחר שהקלנו את העבדה, אז אמרו לי, תראה, אין עכשיו הרבה ברירה, מישהו צריך לקבל את הצוות של חיים. אתה נמצא בשלבים אחרונים של קורס קצינים, ומספיק עם ההתלבטויות, ובוא תיקח את הצוות. בצוותים היחידה נקראים על שם מפקדם. עמוד נשארתי קשור לצוות עוזי במקרה הזה, שבנסיבות אחרות הוא היה צוות חיים. ואם הוא היה צוות חיים, אני לא יודע אם הייתי חוזר ליחידה, ואם לא הייתי חוזר ליחידה, הרבה דברים היו יכולים להשתנות בחיים. אני חושב שהוא השאיר בי את הרישום החזק ביותר. ועד כדי כך שלפעמים אני אומר לעצמי, הבן אדם היה חי, אני חושב שהיה מגיע מאוד רחוק. זו התחושה שלי. בן אדם שמשכמו ומעלה. לי באופן אישי היה נורא חשוב לדעת מה חיים חושב עליי. לא יודע, זה היה חשוב לי בשבילי מה חיים חושב עליי. ו... לומר את האמת, מה הוא חשב עליי, זה נודע לי רק הרבה שנים אחר כך, דרך תלילה. עריך אותך מאוד, לא? מאוד עריך אותי, ו... טוב, אמרת שיש משותף ביניהם. זה הטיפוס, כן. אני באמת שמחתי מאוד לשמוע את זה. אני זוכרת גם שהמון המון המון זמן לקח לי לקלוט שהוא באמת מת, כי כל עוד הסתובבה השמועה הזאת שלא יודעים מה איתו בעצם. הוא נפל למים ולא יודעים מה איתו. לקח לי הרבה מאוד זמן לקבל את זה שבטוח שהוא מת, כי בדמיון שלי הוא הסתובב איתו במצרים, הוא היה שבוי, הוא היה משהו שאנחנו לא יודעים. היינו באימון קיץ דווקא, אפילו לא בתעסוקה, ובאותו יום היה אמור להיות ליחידה איזה תרגיל מאוד גדול וחשוב למ"פ, והוא לא הסכים לי לצאת ללוויה. והוא נכנע רק כאשר, אם לא להתבייש ולהגיד, אני פרצתי בבכי נוראי כשהוא אמר לי שאני לא יכול לצאת, ואז הוא הלך, חזר ואמר, אוקיי, תצא ותשתדל לחזור כמה שיותר מוקדם בשביל להצטרף לתרגיל. היום אני כאימא יכולה להסתכל על כל התמונה, זאת אומרת, כל הילדות של חיים, הילדות שלי ביחס לחיים אחרת. זאת אומרת, דברים שלא הבנתי קודם, או לא... אוקיי, ילדה לא התייחסתי אליהם ברגישות, היום נראים לי מאוד, מאוד קשים, מאוד עמוקים. העניין של... אובדן של ילד, למשל, עם סוג הדברים שאף פעם לא יכולתי להבין אותו כילדה. היום זה אולי אחד הדברים החזקים ביותר שאני יכולה להבין. תמיד זה ליווה אותי, ובכל אירוע שמישהו נהרג, ילד נהרג, לא משנה. זה תמיד בא העניין הזה של חוסר של חיים, אבל היום, כשיש לי את הבת שלי, יש איזו משמעות שונה לגמרי מה שזה היה עד היום. אני חושב שהזמן במיוחד לא, זאת אומרת, פועל בכיוון הפוך. לא שהזמן משכיח את ה... אלא ההפך. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן חושבים, כל הזמן חיים איתנו. תחושת הגעגוע היא מתעצמת ונעשית עוד הרבה יותר חזק. חיים היום בחיים שלי, קודם כל מגיע הרבה פעמים דרך שני הילדים שלי שהם כבר חיילים. אני לא יודעת אפילו לתת הסבר מדויק, אבל זה נורא מקשר אותי לעניין הזה. מאז שיש לי ילדים בצבא, הקטע הזה חזר אליי בעוצמה מאוד חזקה. זה דבר שתמיד משאיר געגועים עזים למה שאיננו. הרבה פעמים אני מדמיינת מה היה קורה אם הוא היה היום, אם היו לו ילדים משלו, שהיו אולי חברים של הילדים שלי, לאן הוא היה בעצם מגיע. קרבה של אחים שנורא חסרה לי גם היום.
אני בניתי משפחה גדולה ונהדרת. עם אישה נפלאה וארבעה ילדים, ויש לי בית הומה ובאמת משפחתי וחם. ואפרת בנתה לבית עם שלושה ילדים ובעל על הכיפק. ותמיד אני, אי אפשר להימנע מהאירועים האלה של... שהיה יכול להיות הרבה יותר שלם וכיף ונעים וטבעי שהייתי עוד משפחה של חיים וטלילה והילדים שלהם. לא פעם מתעורר בלילות כשאני חולם עליו שאתם אני לא יכול לקבל את זה שהוא איננו. ויש לי תמיד בחלום שהוא נשלח אולי לאן שהוא באיזה שליחות חשאית והוא יפיע, הוא יגזור הביתה. אבל בתוך תוכי, כשאני מתעורר, אני יודע שזה לא יקרה. חיים, אתה איתנו, ותמיד תישאר איתנו. שלום, בן. שם.